להתחיל? שלום צופים יקרים פה, אנחנו באנו היום לדבר על נושא חשוב מאוד, נושא רציני מאוד. אנחנו מדברים על הלחץ שיש היום על הציבור הסטודנטים בישראל, לחץ נפשי יומיומי, התמודדות יומיומית אכזרית, התמודדות שמבוססת על לשלם שכר דירה, לשלם שכר לימוד, להתמודד עם הלימודים עצמם, עם החיים עצמם, לקפוץ למים העמוקים. הסטודנטים מחפשים המון דרכים להתמודד עם הלחץ הזה ולהפיג את המתח שנצטבר ומצטבר ולא מפסיק. נשאלות שאלות איך אפשר לפתור את הלחץ הזה, איך אפשר קצת להפיג את המתח, ויש תשובה אחת לזה, כדור הריטלין. באיזה תקופה אתה משתמש בריטלין? בתקופת מבחנים. כדור הריטלין בדרך כלל משמש לטיפול בילדים, אבל כאן גם הסטודנטים לוקחים אותו. בעצם מה זה הריטלין הזה שאנחנו מדברים עליו? הריטלין זה כדור שעובד על המוח, הוא משפיע על המערכת העצבים שלנו וגורם לנו לריכוז יתר, למצב שבו נוכל ללמוד יותר שעות ולזכור יותר דברים. ומה זה גורם לך להרגיש? תלוי כמה אני לוקחת, אבל בעיקרון פיקוס מטורף. אני מרגיש יותר חכם עם זה. 8 שעות, אני יכול להיות מפוקס. מספיק הרבה יותר עם ריטלין. לא הכל ורוד בעולם הריטלין. הכדור הזה לא רק שהוא מצריך את המרשם רופא, גם יש לו תופעות לוואי קשות שמתלוות עליו. תופעות כמו כאבי ראש, איבוד תאבון וחוסר היכולת לישון, כמובן ערנות יתר. הרי שפה זה לא נגמר. לפעמים המצב עלול אפילו להיות חמור אף יותר. תופעות שעלולות להיגרם מתוצאה משימוש מריטלין, זה אפילו יכול להיות סחרחורות, יכול להיות התמכרות לכדור, וכמובן הכי קשה, תופעות פסיכוטיות קשות שעלולות לפגוע כמובן בכולנו. אך רבותיי, כמו ההיסטוריה, גם כאן התמונה משתנה. רק לפני כחודש וחצי, ב7 בפברואר, הלשכה לאתיקה הוציאה הודעה מרעישה שבה מותר כעת לרכוש ריטלין לא לפי מרשם נוירולוג כמו שעד עכשיו, אלא לפי מרשם של רופא משפחה רגיל. כלומר, יותר משתמשים ויותר קל להשיג את האישור. וואלה, בוא נלך לקנות ריטלין. יחד עם זאת, למרות שמדובר כרגע רק באישור של רופא משפחה, מומלץ ואף מומלץ ביותר להתייעץ עם הרופא על איזה סוג לקחת ואיזה כמות לקחת, כי כמובן כל תופעות הלוואי יכולות להשפיע בצורה מרחיקת לכת ואנחנו לא רוצים שזה יקרה לכם.